הסרט מתמקד בכאבים ובאתגרים שחווים תושבי חיפה בעקבות החטופים מ-7 באוקטובר. נבחן את המחאות שמתעוררות, את החלל שהשאירו החטופים ואת התקווה שעוד קיימת בלבבות. הצטרפו אלינו למסע הזה בלב של חיפה. איה, באיזה תדירות את הולכת להפגנות? כל מצאי שבת, אני מגיעה לשם, אני משתדלת לתעד כמה שיותר את המחאה. רציתי לשאול אם אתה פה כל שבוע מאז 7/10. אתה פה כל הפגנה מאז החטופים, מאז 7/10? חוץ מאשר יש דרבי ואני הולך להפועל חיפה, זה הדבר היחידי. אביבה פלדמן, מה חיפאי? ממתי את בעצומות שלכם? בשביל אוקטובר. וואו, זה היום שהבנות התגייסו לצו 8. האם הלכת להפגנות נגד הממשלה גם לפני 7 באוקטובר? הלכתי בזמנו לבלפור כמה פעמים. לפני, מאז שהתחילה הממשלה. עוד היית בא לפני 7 לאוקטובר? את הולכת למחאות בגלל 7 באוקטובר? או שאת הולכת למחאות נגד המשטר גם לפני כן? הלכתי גם לפני כן, ואני רואה בזה קשר ישיר. מה התפקיד שלך בעצם במטה? אני מנהלת את המטה. אני הצטרפתי למטה בחודש הראשון למלחמה. קשר לאחד החטופים, או שאת רואה את אחד החטופים בתור מישהו שבאמת נגע בלב שלך? כן, יש לי משפחה בכפר עזה שהיא ניצולה של הטבח, ואבא שלי גם קבור בקיבוץ כפר עזה. קודם כל אני חושב על חבר טוב שלי, איתי בנג'ו, שנרצח בפסטיבל הנובה, הוא היה במיגונית ברעים עם ענר שפירא י"ד. וואו. ונרצח שם ביחד עם עוד הרבה אנשים טובים ונפלאים שרק באו לשמוח ולרקוד, ואולי היו צריכים לפחד בתוך הארץ שלהם ללכת למסיבות טבע, זה לא לעניין. כשלשמוע את עושה את המאבק הזה? אז זה סיפור מעניין, כי בדיוק לפני שבוע אני מרצה באוניברסיטת חיפה בבית הספר לעבודה סוציאלית, וגם במכללת עמק יזרעאל, וסטודנטית שלנו לשעבר של סיגל, אבא שלה ואמא שלה היו חטופים בעזה. והעצרת הראשונה שאני באתי בעצם כמו שאנשים באו היום, לאירוע שמישהו אחר ארגן, אז אני באתי ושיר דיברה על ההורים של החטופים, ואז היא סיפרה שההורים של החטופים בעזה, ושמתגעגעת, ושזקוקה לנו, שנחבק אותה, שנהיה איתה. עד כמה את רואה את האחריות של הממשלה היום למצב של החטופים? אחריות גדולה מאוד, המילה אחריות בכלל לא מתאימה פה. אני חושבת שהם מפקירים אותם לחלוטין, ואפילו חלקם מתגאים בזה. היית רוצה לומר משהו לממשלה? כן, אני רוצה להגיד שאני עולה ותיקה, לא חדשה, אמנם יש לי מבטא, כאילו באתי אתמול, אבל אני 30 שנה במדינת ישראל. אני באתי לפה כי חיפשתי בית, חיפשתי מקלט, חיפשתי מדינה שלא תפקיר אותי, כי הרגשתי שבארגנטינה עם כל אהבתי למדינה, היא הפקירה אותנו כמשפחה. בחרתי להיות כאן, ועכשיו אני מרגישה מפוקדת. מה החזון שלך? החזון שלי שהחטופים יחזרו הביתה, נשיג הכרעה טובה נגד הארגון הפשיסטי חמאס, יהיה פה עולם קצת יותר טוב. וכמו שכתוב על הדגל שלך, חופשי בארצנו. אני רוצה להיות עם חופשי בארץ ציון ירושלים. אמן, אמן. מה את מרגישה כשאת רואה את התמונות של החטופים במחאה? אז בהתחלה כשראיתי אותם עוד הייתה לי תקווה. היום, גם כשאני הולכת, אני מרגישה ייאוש מאוד גדול. ואת באמת מרגישה שיש שיפור למצב? מה גורם לזה? חיפאים אדישים, העם אדיש. איזה השפעה את חושבת שיקרה בעקבות המחאות האלה? אני לא בטוחה שבעקבות המחאות, אבל אני חושבת שאנחנו נמצאים פה במערבולת